גל, מה יש לך להגיד? שזה יפה, זה עדין. אסיה, מה יש לך להגיד? זה יפה, זה עדין, זה מרשים. גלה? גלה אומרת זה לא יפה מצדכם. מה גלה אומרת? שזה לא יפה מצדנו. מה לא יפה מצדנו? לראות טלוויזיה ולחכות בזמן שאנשים מחכים פה לתה ולמשהו זה, הם הבטיחו כבר מים, המים כבר נהיו קרים. גלה, מה אמרת להם? זה יפה, זה מרשים. אני אשים את זה כזה, אפשר ביוטיוב לשים סרטון תגובה למשהו אחר, אז אני אשים את זה. זה יפה. זה עדין? זה עדין. זה מרשים. ועכשיו תגידו לאופירה שאנחנו לא צוחקים עליה. אופירה, אנחנו לא צוחקים עלייך. איזה צחוקה. אופירה, אנחנו לא צוחקים עלייך. את ממש כריזמטית ואמרת את זה באופן עדין. יפה, באופן מרשים, בהחלט. זה עדין. זה מה? עדין. טוב, גלינה, תירגעי. השפן הקטן שכח לסגור הדלת והתחרזן. המסכן וקיבל נזלת. לה לה לה. הלו! הג'רפתנות! הג'רפתנות! הג'רפתרת שדוכתר! זו למרן תוכור צוכתי! מה מאפיין את הקפקזים? מה מאפיין את הקפקזים? אני רוצה להגיד, נשים קפקזיות כמו שרית חדד. לא. חוץ ממאכלים קפקזים, חוץ מריקודים קפקזים, חוץ ממוזיקה קפקזית. את תסגרי את החלון, הוא לא ייסגר. מאפיין אותנו גם מאוד נשים יפות. תסתכלו על האסה ותבינו. עם ראש על הכתפה. תסלחי לי את התמונה. תסתכלו על האסה ותבינו. תסתכלו על שרית חדד ותבינו. והנה שרית חדד. הנה מאיה בוסקילה.